שלום, פה עידו, וזה עוד סרטון של דון יוני גיימינג. כן, היום אנחנו נשחק אגריו. מי שלא מכיר, שיחקנו אגריו כבר בסרטון הראשון. אז כן, כמו שאתם רואים, החבר שלי יוני לא היה יכול להגיע, אז היום אנחנו נעשה סרטון לבד. אז כן, אז היום אנחנו הולכים לפחות להגיע לעשירייה. אם לא, הסרטון לא ייגמר. אבל אם הוא יגיע למעל 20 דקות, אז נראה לי שאנחנו נעצור אותו וננסה בסרטון אחר. אז בינתיים רק בואו ניכנס לאגריו. הנה, רגע, סליחה על זה. הנה אגריו. אתם יודעים, כמו שהיה בסרטון הראשון, אי אפשר לכתוב פה גיימינג. אז עדיין עידן יוני. נראה לי שנקרא לי, כן, עידן יוני. טוב, אז מי שיודע, מי שלא, אני יותר טוב מיוני בעולם הגיימינג ודברים כאלה, אבל יש עוד כמה דברים שהוא יארגן לנו. אז בקיצור, רגע, כבר חוזר אליכם. סליחה, היה הפרעה קצרה. אז כן, בואו נתחיל. וסליחה באמת על ההפרעה הקצרצרה הזאת. אוקיי. לא, עזוב אותי. מי ש... רואים איזה טובה אני בזה? בואו, עכשיו אף אחד לא אוכל אותנו. מבטיח לכם, אנחנו עם הדמות הזאת נגיע לעשירייה. שיט, לא רואים את וואי. לא, שיט. בואו נשים לנו סקין. סקין יפה, יש לנו 100, זה 250, איזה כיף. נשיג רק עוד 150. אז בינתיים אנחנו הולכים לאכול. עכשיו אנחנו נאכל 8 אנשים. בוא, אתה לא תאכל אותי, אתה לא תעז. תסתכלו איך אנחנו גודלים. יותר גדולים מהטייגר הזה נהיה. תסתכלו. לא, לג. איך? תסתכלו. איך הוא? שיהו. חכו, יש סיכוי שאני... לא, אני אעשה את זה אולי... אני אעשה את זה אולי בסרטון אחר, אני אראה לכם אני רק אראה לכם שעשיתי את המנוי הזה לאגריו, מה שזה לא יהיה. אז זה נותן לי כל מיני דברים, אז כן, יש לי פייסבוק, אז נראה לי שאנחנו ניקח את זה. אז כן, בינתיים אנחנו מעולים. רגע, מה זה? זה גם זה. טוב, אז בואו נתחיל במשחק השלישי. מריו, כן. אכל וירוס, איזה טמבל. לא שאנחנו לא טמבלים. יש פה מלא, רק שאף אחד לא יגיע עכשיו. פתחתי פה לשטן, מה לעשות? פתחתי. עזבו אותי, המשחק הזה לגי. או שהשרת. TW, עזוב אותי TW. לך תראה WWE. לא. TW, רק עכשיו באותיות צינים. אוקיי, בקצב הזה לא נגיע בחיים לעשירייה. או אפילו ל-28. מי ששואל, אני לא מאמין. לא! I help you. You not help me. תראו, רק הנה זה מי שאכל אותנו. תדעו, הוא בעשירייה הראשונה, אין פלא. יאללה, בואו נעשה את זה.
מה שווה לי זה. יאללה, 20 קוינס. בואו נראה. סופרמן. וואו, זה הפלאש. בטמן. חדש בספרינגטי, מהדורת גיבורי העל של DC קומיקס. קנו ספרינגטי, הכניסו את הקוד באתר, ותוכלו לזכות בקונסולת משחקים ובהמון פרסים נוספים. סרטון מדהים, אין מה לומר. סבור עוד פעם. סופרמן. זה סופרמן. וואו, זה הפלאש. הפלאש. בטמן. חדש בספרינגטי, מהדורת גיבורי העל של DC קומיקס. קנו ספרינגטי, הכניסו את הקוד באתר, ותוכלו לזכות בקונסולת משחקים ובהמון פרסים נוספים. עוד פעם. אפשר. צריך לחכות 57 שניות. אוקיי, אבל יש לנו 140, השתלם, לא? בואו נקרא לנו. אין לי כוח לכתוב את זה נכון. יפ. איך פה? תסתכלו. פה זה מסתיים ב-O, אבל ה-Y מקודם לא עבדה. לא מאמין. סקינס. הנה, עכשיו אני... בלי אותך. אתה עולה ממש טיפה, ואנחנו עוד נשיג אותך. סיכוי שאני אשיג את זה. אלא אם כן. כמה זה? 100 שקל. סתם. לא הולך. זה... מה חינם? זה חינם? סתם, נראה לכם מה אני דפוק. כן, בואו נקנה את זה אני אוהב דווקא, כי אם אתה פה אף אחד לא יכול לראות אותך. ואם אתה לא שם שם זה בכלל. מישהו שומע את אמא שלי ברקע? כן, פשוט החתול שלנו. שלי שרת את הספה. אגב, זה משחק קשה מאוד. טוב, רק בואו נבדוק כמה זמן צילמנו. 8 דקות, לא הרבה. אנחנו גדלים, זה הכי גדול שהייתי פה אל פעם. סתם פעם הייתי מקום ראשון. יש, אוי, איזה טובים אנחנו, לך אתה לשם, לך. אני לא מאמין. הראשון היה פה. מי שמקום ראשון היה עליי. אני עוד אמרתי לכם שנהיה יותר גדולים ממנו. יאללה. הסתכלו, יש פה האק. עדיין לא הבנתי שזה האק. לא מאמין. זה בגלל שאמרתי שאני לא הולך לעזור לו. כן, בואו נראה מי יתקרב אליי. בוא מרס. ברונו מרס. בוא אליי. בוא מרסוס. אתה תאכל את עצמך לא אותי. תאכלו אותו, סתם טמבל. סמש. צוחקים עליי. יש לנו כוכב, 2. אין לך מושג, זה כזה היה מרגש. שתדעו. קוק. עכשיו, בוא נקרא לנו. אחרי זה אני כבר, אם עכשיו הוורוד הזה אוכל אותי, אני מתעצבן לאללה. טוב, הוא לא לפחות לא אכל אותנו 5-6.
סליחה על זה שכתבתי את המילה הזאת, התעצבנתי מאוד פשוט. אבל, לא, מה תמונה? בא לי XP בוטס. אפשר גם לקנות את זה בכסף מהמשחק. וואלה, לא ידעתי. כמה זה עולה? 290. אוקיי, לא. דרך הקרבה. סתם. אם הייתי קונה את זה, היו הורגים אותי. בואו, נשתכר פה. יאללה, אז בואו מי רוצה לאכול אותי? מי? אל תאכל אותי. אני רוצה לסיים את הסרטון כמה שיותר מהר, אני אומר לכם למה, בגלל שאני מתחיל ממש להתעצבן פה. טוב, נראה לי שאני יותר טוב בהפי ווילס. נראה לי רגע, אני שנייה רוצה לבדוק משהו, בואו נראה. הנה. הנה, יאללה, בואו נראה מה התוצאות. אין לי כוח, יאללה. שמעו. שמעו. נעשה רק עוד 2 משחקים. אם באחד מהם לא נצליח, להגיע לפחות לגודל של... אם לא נצליח להגיע לגודל של עיגול, אפילו לא לעשירייה. די גדול, יותר מזה זה בטוח. דוגו עיגול. לא! אוקיי, אז בקיצור, אז כן. יאללה, בוא, אני אוכל אותך. לא! שיט. טוב, אני אעשה רק עדיין עוד 2, בגלל שהמשחק הזה זה לא היה פייר. היה פה... מי שרוצה פה פרוטים. רוצה איתי? אוקיי. שמעו, עכשיו בואו נשים אותנו בשם של יוטיוברים. מי שלא מכיר... אני פשוט אקרא לי... אני כל כך מניאק. גיא טיו, מי שלא מכיר, תכתבו את זה, תבינו מי זה המילה. סתם. איפה אבי? גיא טיווי. טימס. עכשיו אני בטימינג. בוטימינג. מישהו בטימינג? נראה לי שיש גם צ'אט, נראה לי. לא, אין. סליחה על זה. בואו נאכל וירוס. זאת גרסה שאף פעם לא שחקתי בה, את האמת. טוב, את האמת, די גדלנו. כן, גדלנו. עלק, עדיין הם ב-32. אוקיי, אכלו אותנו, אין לי כוח. שמעו, אני מתעצבן כל פעם מחדש. קראתי לו גם טבעי. בוא, הנה גיא טיווי. אף אחד לא מכיר את גיא טיווי פה. שיט. יאללה, בואו נשים פארטי.
פארטי. יאללה בוא. נו, זה ההק הזה? אוקיי, כן, אני עכשיו ליד. שואל, אני שונא אותך, זהו. שמעו. הנה, אוקיי. Happy Wheels. כן, כתבתי יש פאפת. Happy Wheels. Happy Wheels. טוב, חטיפים, חומוס, זיתים עם גבות קטנות? מה? כן, אתמול הייתה הכי זיתים. של אפרת? הכי בקטנה, כן. המשפחה. נכון, היה. דמקה הוא חתול חתול שלנו. שלנו. אז הוא היה. מה, אתה נעלב עכשיו? לא לא נעלב. דדי, היחס הזה לא מתאים. יאללה, טוב דדי. יאללה. איזה חתול חמוד, תסתכלו איזה ג'ינג'י. לא שאני נגד ג'ינג'ים, רק שתדעו. סליחה. אני מוריד את הווליום. מוריד קצת את הווליום, כי קשה לי. שמעתי. WWE. וואו, אני כזה טוב בזה. טוב, רגע, בואו נעשה את זה יותר כיפי כזה. אוקיי. ריסטארט. אוקיי, סליחה. אוקיי. יאללה, בואו נעשה רק עוד כמה שלבים, ואחרי זה נסיים את הסרטון. אוקיי. וואו. כזה. סתכלו, אני ג'ון סינה. רגע, אני אעשה עליו ספלאשס. 1, 2, 3. תוכל, ניצחתי. אתה משתפין. זה מה שאף פעם לא הבנתי בשלבים של WWE פה. הם לא יודעים מה לעשות בהם. בלי שום קשר, אני באמת לא יודע מה לעשות. טוב, אז בואו. סליחה. בואו נעשה ככה, נעשה לדבר. ג'וני. ככה קוראים. ג'וני 221. אוקיי, ג'וני מכיר את השם. אוקיי, הנה אנחנו מנסים לעבור את השלב של ג'וני 221, שהוא די קשה לי לקפוץ מעל חומה קטנה ומטופשת. כזה פרו. מה ג'וני? אוי, סליחה. אוקיי, הנה עכשיו אנחנו עובדים. הופה, למדנו. ניצחון! ג'וני, אתה לא כזה גרוע. נתתי לך מספיק דירוג. יאללה.
פוג קורס. רגע. The Killer Crown. אוקיי, נשמע די לאגי. אוקיי, אין סיכוי. אתה עושה שלבים לא משהו. סליחה על זה, The Killer. סגלו, עכשיו אני מצליח. לא איזה הצלחה גדולה. יו, איזה שלב קשה זה. כאילו בהתחלה הוא היה קשה לאללה, אבל עכשיו סתכלו איזה קלות הוא. רואים? איך הם לא שמו לב אליי? אני לא יודע, אבל בכל זאת, ויקטורי. לא סוד. בואו, יצא חדש. אני תמיד שונא אותך, ג'יבי. הרגתי אותם. הרגתי את כולם, אבל לא. שונא אותך. שונא. זה פוגו פייט לבלס. דווקא טוב בפוגו לבלס. אוקיי, סתכלו. הגרזן הזאת להרוג אותה. סתכלו. אותך אני תמיד שונא, אבל אתה ניוב. תאכל. סתכלו. איזה גרוע אני. Damn it! Oh my god! הופה, רואים? ככה רואים עושים את זה. עושים את זה ככה. אני לא מאמין. דקה לפני הפיניש ליין זה ככה. הופה, סתכלו. אני מרגיש פה כמו ב-GTA. אוקיי, שיט. כן, עשיתי את זה בכוונה. שמעתם אפילו שעשיתי פה. לא, עליי. זוזי. אתה מרגיש טוב? אתה בטוח? לא, עליי. שמע, אתה כזה... כן, דיברתי לעצמי. תקלו. זהו, אני... my god! ולגעת לך טוס. תאכל, אני רואה מסטיריו. Oh my god! צוחק מי שצוחק. זהו, עכשיו זה הולך לכאוב לך. נקי. וואו, לא כאב ולא נעליים. טוב, אז... יש? יאללה, אנחנו הולכים לנצח. יאללה, זה פרו. יש, אני פרו. בכלום. אז רגע. לעבור. ווין. לרגע חשבתי שאני מת. זהו. אני נעשה רק עוד 3 שלבים. שהוא כולל את זה. אוקיי, לא כולל את זה, סליחה. זה שלב לא נחשב, אני לא מספיק טוב בו. זום בטר. לא. וואלה.
אוקיי, לא ככה רציתי לעשות. אני יותר מבין איך לעשות את זה. תסתכלו, אפוולס עם טרולינג. הופה, רגע, פיניש. סתם. הופה, רואים? ככה עושים את זה ככה. בואו רק נעשה זי. לא נחשב. אוקיי. בולטרו. בואו נעשה רק שלב אחד של בסוף. מה שלי ברגליים. תסתכלו איזה דבר. עוד פעם, ועכשיו אני אעשה משהו אחר. אם אני... זה פספוס. הם כאלה טרולים. רגע, עוד פעם הפרעה קצרה. הנה, בואו נעשה את זה עוד פעם בשביל שנרגיש טוב. תסתכלו. אני לא מצליח להגיע לך. עכשיו כן הצלחת לפגוע בי. אוקיי, אני לא חי. איך אני הצלחתי מקודם, אני לא יודע. תסתכלו, עכשיו אני מצליח. אוקיי, פתחתי 3 בולס. טוב, נעשה רק... בואו נעשה לסיום הפרק. איפה זה? אני מכיר את זה, לא שכחתי איך קוראים לזה. אוקיי. הנה, רגע. שכחתי איך קוראים לזה, הנה. לא כתב לי משהו. כן, סליחה. הנה עכשיו. טוב, נעשה את זה ככה לסיום הפרק. תודה שצפיתם, לייק, סאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.